שארון הברית, שהיו מונחים בתוכו הלוחות, לוחות הברית, היו בו בדי ארון. צריכים להניח שם בתוכם בדי שמה לולאות, טבעות, צריך להכניס בתוכם את בתי הארון, על ידי הבדים היו נושאים את הארון כשנשאו במדבר ממקום למקום, אז היו מרימים את הארון הברית בבדים הללו, במוטות הללו. כתוב בתורה דבר מעניין, שהבדים הללו, ברגע שהכניסו אותם בטבעות, לא יסורו ממנו לעולם. לא ברור למה. הרי כל המטרה לשים את המוטות בשביל להרים את הארון. אבל כששמו למשל את ארון הברית במקדש, שבנה שלמה המלך, והניחו את ארון הברית, לשמה יש צורך בבדי הארון, שמונחים בתוך הארון מוטות. אפשר לפרק אותם, לשים אותם בצד. הרי גמרנו, לא מטלטלים את הארון. כשיטלטלו, ישימו את הבדים. כשלא יטלטלו, יוציאו את הבדים. אז למה צריך שבדי הארון, התורה מדגישה, לא יסורו ממנו? ובכן, התשובה היא זו. בדי הארון נמשלו למי? לתומכי התורה. ארון הברית זה התורה הקדושה, לוחות הברית שנמצאים בתוכו. בדי הארון לתמכין דאורייתא, אלה מחזיקי התורה. שלא תחשבו, תומכי התורה, אתם מחוץ לארון. אתם משהו ככה תפל. מוציאים אתכם מהארון, שמים אתכם בצד. אם אתם נושאי התורה, אתם חלק מהתורה הקדושה. לא יסורו ממנו. אתם משולבים, אתם מחוברים עם התורה. עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכי המאושר. אשרי מי שיזכה להיות תומך תורה, מחזיק תורה, נהפך להיות בגדר, בבחינת בדי אהרון, שהם חלק מהתורה הקדושה, לא יסורו.